אוקיי, הפעם אנחנו הולכים לעשות תרגיל שוב פעם בהסתברות, שהרעיון שלו יהיה להראות שאם יש לנו שתי מאורעות זרים, F ו-G, כאשר אנחנו מדברים על מרחב מדגם S, אז ההסתברות ש... בוא נקרא לזה E, E זה שהמאורע F יקרה לפני G, זה ההסתברות שאנחנו רוצים לחשב בעצם את PF, את PE, את ההסתברות שהמאורע F יקרה לפני G, כאשר אנחנו הולכים ומנסים שוב ושוב את, את ה... נגיד, לא יודע, מטבעות או מה שזה לא יהיה, לא מטבעות, מטבעות זה חצי חצי, איזשהו מרחב שיש בו אפשרות ל-F, אפשרות ל-G, ושימו לב שאפשרות גם ללא F ולא G, והמאורעות F ו-G הם זרים זה לזה, אנחנו רוצים למצוא את ההסתברות שאנחנו נקבל את המאורע F לפני G. אנחנו מנסים שוב ושוב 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 ושוב, עד שמקבלים פעם ראשונה את F, מה ההסתברות שנקבל את F לפני G. אוקיי, אז בואו נגדיר EI את ההסתברות שבמקרה ה-I קיבלנו F, וכל שאר המקרים עד המקרה ה-I, בוא נגיד, עד המקרה ה-I לא קיבלנו לא F ולא G. לא F ולא G, כן? אז מה בעצם תהיה ההסתברות לקבל סך הכל, קודם כל את המאורע F לפני G? זה בעצם ההסתברות לסכום כל המאורעות EI. סכום האינסופי מ-1 עד אינסוף של EI. כלומר, פעם הראשונה, או בפעם הראשונה קיבלנו את F, או בפעם השנייה קיבלנו את F, בפעמים הקודמות לא קיבלנו לא G ולא F, או פעם השנייה קיבלנו F, בפעמים הקודמות לא קיבלנו לא F ולא G, וכן הלאה. אם נסכום את כל המאורעות הזרים האלו, כן, כל המאורעות EI זרים זה לזה, לכל I אנחנו מתחילים מ-1, אז זה מה שיהיה ההסתברות שאנחנו מחפשים. אבל שוב פעם, EI אלה מאורעות זרים, ולכן אפשר לכתוב את ההסתברות בצורה P של, נכתוב את זה, במקום, כן, אם יש לנו שתי מאורעות זרים, נגיד X1, X1 ו-X2 זרים, אז אם אנחנו מדברים על ההסתברות של, האיכות שלהם, זה בעצם ההסתברות של P1 ועוד X2, כן, כי זה פחות החיתוך באופן כללי, כן, זה הנוסחה באופן כללי. אבל בגלל שהמאורעות זרים זה 0, ולכן נשאר לנו השוויון הזה. אוקיי, זה עבור מאורעות זרים, ולכן אנחנו הולכים להשתמש בדבר הזה, ולכתוב פשוט סכום של PEI. אוקיי. אבל אם נסתכל רגע על מה זה PEI, אז מה זה בעצם? זה ההסתברות ש-F יקרה אחרי שעשינו I-1 פעמים ניסיונות, וב-I-1 פעמים ניסיונות האלה קיבלנו לא F ולא G. אז איך נרשום את זה? P1 מינוס, לא כפול P, סליחה, PF כפול ההסתברות לא לקבל לא F ולא G, I-1 פעמים. אז 1 פחות ההסתברות ל-F איחוד G. נכון? עכשיו I-1 פעמים. נכון? זה ההסתברות לקבל את EI. אז פה בסכום אנחנו יכולים לרשום סכום של I שווה 1 עד אינסוף של PF כפול, לא צריך P פה, כפול 1 מינוס P של F איחוד G. I-1. יפה. עכשיו, אנחנו יכולים, שימו לב שהסכום שלנו הוא לפי I, ולכן את זה אנחנו יכולים להוציא מחוץ לסכום, נכון? ואם אנחנו נוציא מחוץ לסכום, אנחנו יכולים לחשוב את זה כ-PF, כן? כי הוא לא תלוי בסכום הזה, I שווה 1 עד אינסוף של ה-1 מינוס P של G איחוד F, נכון? בחזקת I-1. אבל את ה-I-1 הזה יהיה יותר נוח אם כל הסכום הזה, או יותר נכון, כל הסכום הזה וכל ה-I הזה יתחיל מ-0, ואז יהיה לנו טור הנדסי שאפשר להשתמש בנוסחה לטור הנדסי. כלומר, זה ראי I שווה 0 עד אינסוף של 1 מינוס P של G איחוד F, רק בחזקת I.
ועכשיו כל הביטוי הזה הוא טור הנדסי, כאשר ה-Q שלנו שווה ל-1 מינוס P של G ייחוד F. וה-Q הזה, שימו לב, זה ההסתברות היא בין 1 ל-0, ולכן ה-Q הזה הוא בין 1 ל-0. זה טור הנדסי מהצורה הזאת, שאם נחשוב רגע על הסכום של טור הנדסי A1, Q בחזקת N מינוס 1 חלקי Q מינוס 1, עכשיו, שוב נזכור ש-Q בין 1 ל-0, ולכן אם נעלה אותו בחזקת N, כאשר N שואף לאינסוף, מה נקבל? מספר שהוא בין 1 ל-0, שמעלים אותו בחזקת N כש-N שואף לאינסוף, זה שואף ל-0. נכון? ולכן מה שכתוב פה, עבור N שואף לאינסוף, ואז מקבלים את הנוסחה לטור הנדסי אינסופי עבור Q בדבר הזה, זה שווה ל-A1, 0 מינוס 1 חלקי Q מינוס 1, כן? ש-N זה מספר האיברים בטור. אז קיבלנו מינוס A1 חלקי Q מינוס 1, שזה שווה ל-A1 חלקי 1 מינוס Q. יפה. זה סכום של סדרה הנדסית אינסופית עם Q זה. אוקיי, אז אצלנו ה-Q שווה למה? קודם כל ה-A1 שווה למה? ה-A1 בטור הזה שווה לכל הביטוי הזה בחזקת 0, אז ה-A1 שלנו שווה ל-1. וה-Q שלנו, האמת שלא היינו חייבים לעשות את המעבר לפה, לכאן, כדי לקבל טור הנדסי, כן? אבל היה פשוט יותר נוח לעשות את הדבר הזה, כי אז אנחנו יש לנו את A1 שווה 1 למשל. כן, נראה לי יותר נוח פשוט. אוקיי, Q שווה ל... מה אנחנו יכולים לעשות? Q שווה ל... כן, 1 מינוס P של G ייחוד F. יופי. כזה שוב פעם נזכיר, קטן מ-1 גדול מ-0, זאת אומרת שאפשר לכתוב קטן שווה וגדול שווה. אוקיי, אז לפי הנוסחה, אז הסכום של הטור הנדסי שלנו, או יותר נכון, בואו נכתוב את זה פשוט ממש כמו שזה כתוב, הסכום של I שווה 0 עד אינסוף, של... או בואו נכתוב פשוט השווה במקום לעשות שוב. אז כל הביטוי הזה, בואו נכתוב שזה שווה ל... P של F כפול הטור הנדסי הזה, הסכום שלו, אז זה 1 חלקי ה-1 מינוס Q, 1 מינוס, ומה ה-Q שלנו? P שלנו זה 1 מינוס P של האיחוד, G איחוד F. נכון? אז ה-1 וה-1 נופלים פה, ונשאר לנו 1 חלקי, והמינוס ומינוס מבטלים אחד את השני, P, לא, ובמונה נשאר לנו, כן, P של F. אוקיי, ומטה P של G איחוד F. יפה, אז זה P של F. עכשיו שימו לב שבמחנה, יש לנו איחוד של מאורעות שהם זרים. וכמו שאמרנו מקודם, איחוד של מאורעות זרים, כמו שעשינו מקודם, PX1 איחוד X2 עבור X1 ו-X2 מאורעות זרים, באופן כללי זה P1, PX1 ועוד PX2, פחות החיתוך, כן, זה הנוסחה הכללית. אבל שוב פעם, בגלל שהמאורעות זרים זה 0, לכן נשאר לנו רק את הדבר הזה, ולכן אנחנו יכולים לכתוב פה P של G ועוד P של F. ומה קיבלנו פה? ממה יצאנו? מ-P של E. ו-P של E בעצם קיבלנו בדיוק מה שרצינו. P של E, כן, כתבתי את זה נכון. P של E שווה למה? P של F חלקי P של G. פלוס P של F, והראינו למה שווה ההסתברות לכך שאם יש לנו שני מאורעות F ו-G זרים, אז ההסתברות לקבל את המאורע F כמאורע הראשון שהתקבל בניסיונות חוזרים, זה P של F חלקי P של G ועוד P של F. זהו, וזו הייתה המטרה של התרגיל הזה, קצת לתרגל את כל מה שעשינו פה, שזה בעצם איחוד מאורעות היה עם העניין של מאורעות זרים. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב. זה הכל בעצם, זה לאוניברסיטה הפתוחה, משם אני מתבסס על התרגיל.